אז מה שכתוב בסדר היום, זה שיש עכשיו שיחת דרמה, וזה בעצם, זה לא בדיוק שיחה, כן, כי אתם בשתיקה, זה יותר הרצאה, אבל בשונה מהרצאות שאנחנו ככה רגילות ורגילים אליהם בעולם מחוץ לריטריט, אני רוצה להזמין אתכם לא להקשיב מהראש, אלא להקשיב מהלב. והתוכן, כמו שככה אמרנו היום, מוקדם יותר, שאנחנו לא באנו להעשיר אתכם בתוכן, אבל כן השיחות האלה הערב ומחר, והם לתת לנו ככה צידה לדרך, קצת השראה וקצת קונטקסט למה אנחנו עושות ועושים פה. אז אני רוצה להזמין אתכם קודם כל לשבת מאוד נוח. יש בצד את הספסלים, יש כיסאות, אפשר להתקרב גם לשיחה, לזמן של השיחה, וכמה שניתן במסגרת הנתונים, לשבת כמה שניתן נוח, בנוח. אז במסורת מקובל לדבר בריטריטים על 3 מחסות, ובעצם ככה אני אקדים ואגיד שהדרך הזאת, הצורה הזאת שנקראת ריטריט, לא אנחנו המצאנו וגם לא תובנה המציאה, בעצם משהו שנשען על הרבה שנים אחורה, עוד מימי הבודה ההיסטורי, 2000 כמעט 600 שנים אחורה, ובתוך המסגרת הזאת של המסורת, של הריטריט, מקובל לדבר על 3 המחסות, על 3 דברים שאפשר להישען עליהם. מקלטים, מחסות, המילים שאנחנו קצת לא, הם לא, בימינו הם, אין להם קונוטציה, את הקונוטציה שהדרמה מתכוונת אליה, אבל הכוונה היא למצוא משהו שאפשר להישען אליו, בדיוק. משהו שאפשר להישען אליו. ובמסורת מדברים על 3 כאלה, 3 מקומות שאפשר להישען עליהם. אחד מהם זה הבודה, תכף אני ארחיב עליו. השני זה הדהרמה, הדרך, התפיסה הבודהיסטית, התרגולים. והשלישי זה הסנגה, שזו הקהילה המתרגלת, שזה מה שאנחנו כאן בסופש הזה. והבודה, אלה 3 המחסות, והראשון, הבודה שהזכרתי, אז אין הכוונה לבאמת אותה דמות היסטורית, שכן הייתה קיימת, לא הייתה קיימת, החוקרים חלוקים בדעותיהם. הכוונה היא אל היכולת של כל אחת ואחד מאיתנו להתעורר. הבודה, כן, המילה הבודה זה לא השם של הבן אדם, אלא אדם כמוני כמוכם שיצא לדרך חיפוש איך אפשר לשים קץ לסבל,
חיפוש שיכול לעניין את כולנו, נכון? איך אפשר לשים קץ לאי נחת, לדוקה, לחוסר שביעות רצון. ואולי הרבה אחרים כמוהו יצאו אז, ומאז גם, כל הזמן. אבל הוא מצא, והקדיש את שארית חייו לשתף. אם הוא היה חי היום, הוא היה פותח דף עסקי בפייסבוק. אבל אז הוא פשוט נדד ברגל יחף מכפר לכפר ועיר לעיר, וסיפר מה שהוא גילה, לימד, ולכן אחרי שהוא התעורר הוא קיבל את הכינוי הבודה, שפירושו זה שהתעורר. אז כשאנחנו מדברים על הבודה שבתוכנו במסורת, יש לזה ביטוי, מטבע לשון שנקראת טבע הבודה. טבע הבודה, בודה נייצ'ר, שוב זה לא הטבע של אותו בודה, אלא זה הטבע שיש בנו, בכל אחת ואחד מאיתנו, הטבע העמוק שלנו. והרבה מדברים על טבע הבודה, וזה לא משהו, טבע הבודה זה לא איזה משהו, זה אפשר להגיד אפשר להתייחס לכל הדבר הזה שנקרא טבע הבודה, כעל איזשהו רצף בין הטבע האנושי וטבע הבודה, טבע האדם או the human condition או the human mind, וטבע הבודה או החלק הער שבנו, לא כעל שני כתבים מנוגדים, אלא כעל משהו שקיים על רצף. כלומר, אפשר לשאול את עצמנו איפה אני עכשיו על הרצף, כל פעם שהלב מקובץ, למשל. מקובץ משיפוטיות, או מפחד, או מתוך הרגל כלשהו, מסלידה, מכעס. וככל כשהלב יותר מכווץ, וגם הגוף מכווץ, והתודעה מכווצת, אז אפשר להגיד, אוקיי, אני קצת יותר עכשיו לכיוון של הטבע האנושי. וכל פעם שיש ככה תחושה שהלב נפתח, או שיש יותר מגע עם האיכויות של אכפתיות, ואהבה, וחמלה, ושלווה, מיינדפולנס. אז אפשר אולי להגיד, אני עכשיו כאן קצת יותר לכיוון, על הרצף, לכיוון טבע הבודה. ובמסורת ממש לקחו את האיכויות האלה, וקוראים להן איכויות הלב הנשגבות, הברמה ויהרה. ברמה, מי שככה קצת הייתה בהודו או מתרגלת יוגה, זה האלוהות, או עיקרון האלוהות, וויהרז, משכן, לשכון באיכויות שיש בהם טעם אלוהי, טעם של הנשגב. איכויות כמו כאלה שעכשיו הזכרתי, חמלה, במסורת היהודית זה אולי רחמים, כן, אל רחמן, שמחה בשמחת הזולת, כלומר פרגון, יציבות, סבלנות, סלחנות, הערכה, גם לעצמי, גם לזולת. אלה האיכויות שהן נקראות האיכויות שאין להן גבולות, the immeasurable, אי אפשר למדוד אותם, הן
כרוחב העולם, כרוחב היקום. כן, כשהלב נפתח, אין לו גבולות. וכולנו, אין לי ספק שכולנו מכירות ומכירים גם רגעים כאלה. אז כשיש תחושה של התרווחות בתוכנו, והתרחבות של הגוף, של הלב, של התודעה, אפשר אז לחוש שאנחנו במגע עם טבע הבודה. כל פעם כשיש רגע כזה שהלב ננגע, כשהלב נפתח, כשלמשל חתול נקלע לאולם מלא אנשים והוא מיילל במצוקה, וכולנו מתעוררת אכפתיות פנימית. זה רגע כזה שאנחנו במגע עם טבע הבודה. או כשמישהו כמעט נופל עלינו ואנחנו נותנים לו יד. רגע שהלב ננגע ויש תנועה של אכפתיות. או כששמנו לב שמתחיל הגשם ולוקחים נעליים של מישהו שהיו בחוץ ומכניסים אותם מתחת לגגון. כל הרגעים הקטנים האלה שהלב ננגע. או אם אנחנו הלכנו כאן בשביל וראינו מישהו שנראה קצת שפוף, ונתנו לו חיוך של עידוד. לא יכולנו לדבר, אבל ככה עם העיניים ועם החיוך. רגע של אכפתיות. אני אשמח, אלון, רגע של אכפתיות לאיזה קצת מים. תודה. אז לפעמים לוקח לנו זמן לעשות איזושהי אדפטציה פנימית, להתקרב לטבע הבודה. אני זוכרת שטסתי לפני כמה זמן, הייתי על טיסה ובחרתי במיוחד לשבת ליד החלון, בחרתי מראש את המושב ליד החלון. ואני באה וזה כזה שלישייה, וזאת שיושבת ומישהי כבר יושבת ליד החלון, מישהו כבר יושב ליד המעבר ובאמצע. וזאת שיושבת ליד החלון אומרת לי, אכפת לך שאני אשב ליד החלון? והתגובה הראשונה הייתה, הדבר הראשון שעלה בזה, מה, אני טרחתי מוקדם להזמין, במיוחד טרחתי לעשות מוקדם בשביל שיהיה לי ליד החלון. זה האוטומט. לקחתי רגע, נשמתי. אמרתי לעצמי, ממילא אני הולכת לישון כל הטיסה, אז מה זה משנה? אז אמרתי לה, בסדר. לקח לי רגע להיזכר ולהתקרב שוב לטבע הבודה, לאכפתיות, לקונקשן, לפעולה מתוך חמלה. אבל גם אם לוקח רגע להיזכר, הוא תמיד שם, הטבע הזה. הוא לא הולך לשום מקום. כמו מישהו שנוסע באוטובוס, רעב מת, כי הוא שכח שיש לו סנדוויץ' בתיק. או כמו שאומרים במסורת, ממשילים את כל הדברים שמסתירים מאיתנו את טבע הבודה, את הפחדים והשיפוטים וההרגלים והדפוסים והסלידות והאחזויות, כמו ממשילים לעננים בשמיים. וגם כשיש מזג אוויר כזה, והמעונן וגשום, ולפעמים מסתיר את השמש, אנחנו יודעות שהשמש שם, נכון? אנחנו לא חשבנו
באמת אין שמש. אני נזכרת שאלה ואני נסענו לתרגל, לשתינו נדמה לי היה one way ticket למזרח, לפני 15 שנים בדיוק. במקרה הסתנכרנו לנו הטיסות ונסענו, התחלנו בתאילנד, וישבנו שם, היינו בהתחלה במנזר ואחר כך נסענו לריטריט, נפלנו על מונסון שלא היו דברים כאלה. זקני צפת לא זוכרים, לא, הם ממש אמרו לנו, כבישים נסחפו, עצרו את כל התנועה, כפרים היו מנותקים הרבה ימים, וכל הריטריט 10 ימים, 12, מהיום הראשון עד היום האחרון, השמיים היו שחורים, ירד גשם בלי הפסקה, ואי אפשר היה לדעת איפה מזרח ואיפה מערב. ולרוב, לי בכל אופן יש תחושה די אינסטינקטיבית, אוקיי, שם צפון, שם דרום, השמש עולה מפה, שוקעת מפה. תודה. מהקולר. באמת בוססנו במים עד הקרסוליים, רק בסוף הריטריט, את זוכרת? רק בסוף, אי אפשר לשכוח, רק בסוף הריטריט, אמרו לנו, אמר הנזיר שלימד, שלא רצו להגיד לנו איזה יצורים מתבוססים שם במים האלה, שבוססנו בהם כל היצורים שיוצאים לחפש יבשה, כל מיני, שטוב שלא ידענו כשהיינו שם, מה אנחנו חולקים את המים. אז כל החשיכה הזאת, ידענו שיש שם שמש, ולא שחשבנו שהשמש נעלמה מהחיים והיא עכשיו רק באוסטרליה, זורחת רק באוסטרליה. ידענו שעכשיו העננים מכסים. אז ככה גם טבע הבודה, ממשילים אותו לאותה שמש שגם כשהיא מוסתרת על ידי כל ענני הכמיהות וההשתוקקויות והשיפוטים, היא כל הזמן שם. סטיבן פולדר, המייסד של תובנה, אומר, הטבע שלנו בהיר וצלול ושמח, רק שהוא מכוסה על ידי עננים, על ידי העננים האלה. הגורו שהיה לי, זה שנתן לי את השם סנדיה, גורו הודי, הוא היה אומר, זה כמו מישהו שבנה את הבית שלו על באר, אבל הדרך לבאר חסומה, והוא גובע בצמא. רק צריך למצוא את הדרך, רק צריך לפלס שביל גישה. אז יש סיפור במסורת על שפעם מצאו באיזשהו מנזר, חפרו, עשו שם, בנו או שיפצו או חפרו שם ומצאו פסל ענקי של בודה, עשוי מבוץ, מחמר, ופסל יפהפה, והעמידו אותו, והוא היה ככה במרכז המקדש, והיה פסל מאוד מרשים, עשוי מבוץ. ועד שפעם אחת הייתה רעידת אדמה, וכל המקום קצת התנדנד, והפסל של הבודה נסדק. וזה היה כזה, אוי ואבוי, הפסל של הבודה נסדק. ואז מה שהתברר,
כל הקליפה החיצונית של הבוץ נפלה, ומתחת היה שם פסל מזהב. כל הזמן הזה היה שם פסל מזהב, אבל הוא היה מכוסה בבוץ. הנמשל ברור, לא? בכל זאת אני אגיד אותו. לטובת מי שלא. אנחנו אולי לפעמים מרגישים שאנחנו מכוסות בבוץ. של הפחדים והחששות והכעסים והייאוש והחרדות והשיפוטים. אבל הדרמה אומרת לנו, בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, יש פסל מזהב. והדרך לשם לא ארוכה. האדם שבנה את הבית שלו על הבאר, הדרך לבאר היא לא ארוכה. רק צריך להפנות את המבט. אותו גורו שהיה לי, הוא היה אומר, שגם אם אנחנו נפנה את הגב לשמש, ונלך קילומטרים על קילומטרים, נתרחק, ונלך ימים על ימים, אנחנו בשביל שוב לראות את השמש, אנחנו לא צריכים עכשיו ללכת ימים על ימים חזרה. אנחנו צריכים רק להסתובב. אז רק צריך להפנות את המבט. כהן הזן סטיב הייגן אומר, כל רגע מעניק לנו את ההזדמנות להתעורר למציאות, הקיימת אך ורק בהווה. תודה. יותר טוב. כהן הזן סטיב הייגן אומר, כל רגע מעניק לנו את ההזדמנות להתעורר למציאות הקיימת אך ורק בהווה. כאשר אנו מתבוננים בבהירות בכל רגע ורגע, אנו מתמזגים עם טבע הבודה שבנו. אז הוא בעצם ממש מתאר את מה שאנחנו עושות ועושים כאן, נכון? כשאנו מתבוננים בבהירות בכל רגע ורגע. זה מה שבאנו לעשות כאן, להתבונן בבהירות בכל רגע ורגע. אז הוא אומר, אז אנחנו מתמזגים עם טבע הבודה שבנו. וטבע הבודה, כמו שאמרתי, הוא זמין תמיד, והחיפוש אחריו זה לא רדיפה אחרי משהו שהוא מחוץ לנו, אלא ניסיון לגלות את מה שכבר קיים בנו. אז בשביל להרגיש אותו, בשביל להיות איתו במגע, לא צריך לנדוד בעולם, לא צריך לקחת אין ספור סדנאות. הדבר שאנחנו מחפשים נמצא בתוכנו. צריך רק לדעת לחפש במקום הנכון. יש סיפור במסורת ההודית על הקדושה הזקנה החכמה רביה, שהלכה ברחוב ורואה אנשים מתחת לפנס עומדים על 4, מחפשים. שאלה אותם, מה אתם מחפשים? הם אמרו לה, המפתח של הבית עבד. היא אמרה, בואו אני אעזור לכם. ירדה גם היא על 4 והצטרפה לחיפושים, מחפשים, לא מוצאים.
בסוף היא אומרת להם, תגידו, אתם בטוחים שהוא עבד כאן? אז אומרים לה, לא, הוא עבד שם. אז היא שואלת אותם, אז למה אתם מחפשים כאן? אז הם אומרים לה, כי כאן יש אור. במילים אחרות, איפה אנחנו מחפשות ומחפשים מאוד מאוד משמעותי. אני נזכרת בפרסומת למשהו ששמעתי ברדיו עזריאלי. משהו על אושר, תמצאו את האושר שלכם בעזריאלי. כי תקנו, לא יודעת מה, חולצה. טוב, כל הפרסומות מנסות למכור לנו אושר. מכונית יותר, גאדג'טים יותר. כל מי שמחפשת את האושר שלה בקניות או בעזריאלי, מחפשת מה שאנחנו מחפשים. כולם מחפשים את אותו דבר. בזה אנחנו לא מיוחדים. אנחנו מיוחדים בזה שאנחנו לא מחפשים מתחת לפנס, בזמן שהמפתח הלך לאיבוד שם. אנחנו מחפשים איפה שיש גם תשובות. יש סיפור במסורת היהודית, ובגלל שמעורב בזה קרוב משפחה, סבא רבא של סבתא שלי, אז אני אוהבת את הסיפור הזה, אני אוהבת אותו בגלל הסיפור, אבל רבי לוי יצחק מברדיצ'ב הוא בשושלת היוחסין שלנו, וזה כבוד גדול, אולי אתם לא יודעים, אבל זה מי שקצת מתמצא. אז יש סיפור על מאיר מוכר הספרים, אדם עני מאוד מאוד, חי עם ילדיו ואשתו בעוני מרוד, ובעיירה אחרת בברדיצ'ב יושב גביר, רב שמעון, עשיר מאוד, עם נכסים ועם הרבה בתים וכלי כסף וזהב וסייסים ומרכבות וכל מלא עושר ורווחה. וכל סדר פסח רב שמעון נורא רוצה לראות את אליהו הנביא. כל סדר פסח הוא משתדל להישאר ער עד הסוף, בשביל שכשאליהו הנביא יגיע הוא יוכל לראות אותו, והוא לא מצליח לראות אותו. והסיפור מספר ש5 ימים לפני סדר פסח הגיע חודש ניסן, וממש כמה ימים לפני הסדר בעיירה של מאיר הכורך הוא לא מצליח למכור אף ספר, והבית דולף, הגשם נכנס, אין להם מה לאכול, הם מצב קשה מאוד לקראת פסח שצריך לעשות סעודה, הוא הולך, מאיר הכורך הולך ליער, הוא כבר לא יכול לראות את הילדים שלו רעבים ללחם וקופאים מקור, הולך ליער וזועק לאלוהים בקשה לעזרה. והוא, הרבי שלו שחי בעיירה אחרת בברדיצ'ב, הרבי שלו זה רב לוי יצחק מברדיצ'ב, והוא זועק לעזרתו. ובאותה עיירה רב שמעון שוכב בלילה ומתענה למה הבקשה שלו לראות את אליהו הנביא לא מתגשמת. מה עשיתי לא בסדר? מה אני עושה לא בסדר? אני ממלא את המצוות ואני נותן צדקה, מה אני לא עושה לא בסדר? אז הוא אומר, וואלה, בעיר שלי יש את רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. חיים, אתה אחר כך תתקן אותי אם עשיתי טעויות
אני אלך אליו ואני אשאל אותו, למה אני לא מצליח לראות את פני אליהו הנביא? איך שהוא נכנס, הוא רואה את הרבי יושב וקורא ספרים, הרבי מרים את עיניו מהספרים, ובלי שהוא אומר לו, בלי שהוא שואל אותו מה הבעיה, בלי שהוא מספר לו, הוא אומר לו, סע לעיירה, כן, לעיירה הזאת והזאת, יש שם מוכר ספרים עני בשם מאיר, לך תשאל איפה הוא גר ותבקש להתארח אצלם. שם תזכה לראות את פניו של אליהו הנביא. טוב, בקשה לא מובנת, אבל רב שמעון לוקח את הכרכרה ואת הסייס ויוצא לדרך ומתרגש כל הדרך, הוא נוסע בפעם הזאת, בפסח הזה, הוא יראה סוף סוף את פני אליהו הנביא, והוא מגיע לעיירה והוא שואל איפה מאיר הכורך ספרים, ואומרים לו, והוא בא לשם ואומר, אני קיבלתי הנחיה להתארח אצלכם לליל סדר, והם אומרים לו, ברוך הבא, אבל תראה, אין לנו כלום, אין לנו סעודה, אין לנו פה הגג דולף. אז הוא אומר, אל תדאגו, כל זה עליי, ומתחילים להגיע בשלושה ימים האלה לפני הסדר, משלחות של בנאים וצבעים, ומתקנים את הגג, ופועלים שמתקנים שם הכל, ומשלחות של סירים, של בשר ועוף ודגים וירקות ופירות, וכל מה שצריך לסדר פסח. ומיד אשתו של מאיר הכורך נעמדת במטבח ומתחילה לבשל, וכל הבית מלא שמחה, ומגיע ליל הסדר ועורכים אותו כמו שצריך, ורב שמעון כל הערב רק מחכה, הפעם הוא יראה, הבטיחו לו, הוא יראה, וככה עובר הלילה, הוא מחכה, וכולם הלכו לישון, הילדים נרדמו, זוג הלך לישון, ורק הוא מחכה, ועלה הבוקר, לא ראה, והוא עוזב את הבית, וכמובן משאיר להם הכל, את כל הפאר ואת כל הזה, והוא נוסע חזרה לברדיצ'ב, מאוד מאוכזב. איך זה יכול להיות? הרבי הבטיח לי, איך זה יכול להיות שזה לא מה שקרה? ואיך שהוא מגיע הביתה, הוא מיד נוסע לביתו של הצדיק, של רב לוי יצחק מברדיצ'ב, לספר לו, ואיך שהוא מגיע, הוא עוד לא רק נכנס, הרבי שוב קורא בספרים, אבל איך שהוא נכנס, הרבי מרים את העיניים, הוא לא צריך אפילו לספר, והרבי שואל אותו, הרבי מרים מראה, שם לו מול הפנים, ואומר לו, מה אתה רואה כאן? עונה לו רב שמעון, את עצמי. שואל אותו, ומי אתה? הוא אומר, רב שמעון סוחר השמן. ומה עוד? בעלה של אסתר, ואביהם של איציק, דינה וברוך היקרים. ככה הוא עונה לו בפנים נפולות. רב לוי יצחק שואל אותו, ומה עוד? אז הוא אומר לו, לא יודע. אז הוא אומר לו, תסתכל היטב בפניך. בליל הסדר האחרון, אני מתרגשת כי המילים האלה מאוד נוגעות בי. תסתכל היטב בפניך. בליל הסדר האחרון היו אלה הפנים של אליהו הנביא. במילים אחרות, היו אלה הפנים של הבודה. ובגלל שאין לי פה מראה,
אני רוצה רגע להזמין אתכם להסתכל אחד על השני, אחת על השנייה, ולראות את הפנים של הבודה. ציטוט של הנזירה מהפמה צ'ודרון, חלקכם ודאי מכירים, אהובה מאוד, נזירה מערבית מהמסורת הווג'ריאנה, מהמסורת הטיבטית. היא לוקחת אותנו צעד אחד קדימה בחקירה שלנו של טבע הבודה. צעד חשוב. היא אומרת, כשאנחנו מגלות ומגלים את הבודה שבנו, אנחנו קולטים שהכל וכולם הם בודה. שהכל ער וכולם ערים. שהכל במידה שווה יקר ושלם וטוב. וכולם במידה שווה יקרים ושלמים וטובים. כשאנחנו מגלים את טבע הבודה שבנו, אנחנו קולטות שהכל וכולם הם בודה. שהכל, בואו רגע נתעכב על המילה הזאת, שהכל. כי אני אמרתי קודם, שטבע הבודה זה כשאנחנו במגע עם איכויות מסוימות. עם איכויות של חמלה, של עדינות, של שמחה בשמחת האחר. אבל היא אומרת הכל. כלומר, לא רק חמלה, ולא רק אכפתיות. מה עוד יש בנו חוץ מחמלה ואכפתיות? מה ההפך מחמלה? מה ההפך מאכפתיות? כי היא אמרה הכל, ואני די סומכת עליה שהיא יודעת מה היא אומרת. אז מה הם השיפוטים שעולים בנו? מה הם מחשבות אלימות, מחשבות נקם? מה הם חרדות? הכל זה הכל. הכל זה טבע הבודה, היא אומרת לנו. הכל הם בודה. אז אין באמת בוץ וזהב. אין באמת משהו שהוא צריך להיסדק וליפול בשביל שנהיה בקשר עם טבע הבודה. כל מה שעולה בנו יכול להיות שער להתעוררות. כל מה שעולה. כמו השיר המפורסם של רומי, מלון אורחים, שאם הייתי חושבת עליו קודם הייתי מביאה אותו, אבל הוא אומר, כל מה שמופיע, המחשבה האפלה, הבושה, האכזריות, כל האורחים, הוא אומר, אנחנו מלון אורחים, הגוף נפש האלה. הוא אומר, קדמו אותם בברכה ובצחוק, פיתחו להם את הדלת והזמינו אותם פנימה, כי כל אחד מהם בא כמדריך מן העולם שמעבר. אז כל החלקים שבנו,
כל הרגשות, כל המחשבות, כל החוויות, כל הבוץ, זה בודה. נדמה לי שזה פמה צ'ודרון שאומרת, כשאני חווה פחד, אני אומרת, זה בודה פוחד. כשאני חווה כעס, אני אומרת, זה בודה כועס. כשיש שיפוטיות, זה בודה שיפוטי. כשיש אהבה, זה בודה אוהב. בודה אוהבת. יש סיפור במסורת הזן על מאסטר ותלמיד שלו, הולכים ככה בגן של המנזר, ומדברים, והמאסטר פתאום ככה עולה לו כזה בגרון איזה מוכתה כזאת, והוא כזה מגרגר אותה ויורק אותה, והתלמיד נרעש, אומר לו, מאסטר, אתה לא שמת לב? המוכתה שלך נחתה על פסל של בודה. אז המאסטר אומר לו בנחת, תראה לי איפה אין בודה, אני אהיה רק שם. כל החלקים שבתוכנו, כל הרגשות הם בודה. וטבע הבודה יכול להיות, כמו אמרנו קודם, משענת. משהו לחזור אליו בתוכנו. בית. הבית שאנחנו יכולות ויכולים למצוא בתוכנו. והרגע הזה, רגע זה בדיוק, כפי שהוא, על כל מרכיביו, הנעימים והלא נעימים, היפים והנאורים והערים והפחות יפים. הרגע הזה הוא הבודה. הרגע הזה הוא טבע הבודה שלנו. אני אסיים עם סיפור גם כן מהמסורת היהודית. על רבי אחד שאל את התלמידים שלו, איך אפשר לדעת שהלילה נגמר ושעלה מספיק אור בשביל לומר את תפילות השחרית החשובות. אז אחד התלמידים אמר, כשאני רואה מרחוק בעל חיים ואני יכול לזהות, להבדיל אם זה כבשה או פרה, אז כבשה או עז, אז אני יודע שעלה מספיק אור. הרבי אמר, לא בדיוק. אמר תלמיד אחר, כשאני רואה מרחוק עץ, ואני יכול להבחין אם זה חרוב או תאנה, אז אני יודע שיש מספיק אור. הרבי אמר, לא בדיוק. אמר תלמיד שלישי, כשאני מסתכל על כף היד ויכול לראות את הקווים, אז יש מספיק אור. הרבי אמר, לא בדיוק. אז אמרו לו, טוב, רבנו, אז תגיד לנו אתה, מתי יש מספיק אור? זאת אומרת, כשאני יכול להביט בפניו של גבר או בפניה של אישה, ולדעת שהוא אחי והיא אחותי, אז יש מספיק אור. ולתרגם את זה למילים בודהיסטיות, שאנחנו יכולים להסתכל על כל מי שמסביבי, ולראות את טבע הבודה באדם שמולי, אז יש מספיק אור. וכשנוכל להסתכל במראה, ולראות את טבע הבודה, אז יש מספיק אור.
ומה שמשמח, שכאן בריטריט, בתנאים האלה, אלה התנאים שלפחות שאנחנו מכירות, שזה התנאים שמייצרים את המצע, את התשתית של את הפיגומים שעליהם אפשר לבנות את התובנה והחוויה הזאת, שמאפשרת, התרגול מכוון לשם, ושם מכוון התרגול כל הזמן, עוד ועוד. אז בואו נסיים בכמה רגעים של שקט משותף. וכמו שאמרתי בהתחלה, אין צורך לנסות לזכור, או אפילו להבין. אם יש תחושה שלא הבנתי או בלבול, חוץ מלדעת שגם זה טבע הבודה, הבודה המבולבל, אבל אפשר פשוט לנוח במשענת הזאת של הלב. יש מי שאומרים שכל המסע הרוחני זה מסע מהראש אל הלב. ואם אפשר למצוא מנוחה ברגע הזה, כפי שהוא, עם כל מה שיש בו.